שלום ילדים, מה שלומכם? זוכרים אותי? אני איזי, המורה הווירטואלי של איזי טודלר. כיף שחזרתם לבקר אותי. בסרטונים הקודמים הכרנו את כל האותיות והיצורים ולמדנו גם שיש סימני ניקוד שמראים לנו איך כל אות צריכה להישמע בתוך המילה. אז היום אנחנו נכיר ונלמד את סימן הניקוד חולם, חולם חסר וחולם מלא, שצליל התנועה שלהם הוא או. אנחנו נראה גם דוגמאות ונכיר קצת יותר באילו מילים החולם מסתתר, וכדרכנו גם הפעם נשיר פזמון שישמח וילמד אותנו המון. רק לפני שנשיר שיר יחד עם כולם, בואו נכיר קודם את החולם. אז אל הלוח הישירו עיניים כדי שנבין הכל אחת ושתיים. חולם חסר הוא נקודה שמתווספת לעוד ממעל, וחולם מלא הוא תוספת של וו עם נקודה בכלל. הצליל של החולם הוא או. אנחנו משתמשים בו כל הזמן, לא? באות דלת הוא נשמע כמו דו, ובאות פי הוא נשמע כמו פו, באות קוף הוא נשמע כמו קו, ויש מילים שהוא מופיע אפילו פעמיים, כמו שוקו. יודעים מה? כדי שתוכלו להשתמש בחולם באופן שוטף, קדימה, שירו איתי את השיר, יהיה כיף! ניקוד החולם, ניקוד החולם, בכל העולם מדברים עליו כולם, עם נקודה אחת מעל או בתוספת ובחת. חפשו את החולם במילים, לאט לאט. אופניים, על יד בונים, גוזל חמוד ודולפין, הוקי וגם וולט, זוחלים וחותמות, יש לי טופי וגם יויו, הנה כובע עם לוגו, מודעה וגם נוצות, סוללות שלא עובדות, פועל צועניה, קוסם וגם רופאה, שואל ידותך, אלה מילים עם סימן החולם. ניקוד החולם, ניקוד החולם, מדברים עליו כולם בכל העולם, עם נקודה אחת מעל או בתוספת ובחת, נמצא את החולם ביחד לאט לאט. כל הכבוד ילדים, אתם פשוט אדירים, ממש כיף לי לשיר איתכם שירים. כעת, כשאנחנו יודעים איך נראה סימן הניקוד חולם ואיך נשמעת התנועה שהוא מוסיף לאותיות, אני משוכנע שתוכלו למצוא אותם בעצמכם במילים אם רק תזכרו את הכללים. אז שננסה? המילה שמוצגת כעת על המרקע מורכבת משלוש אותיות. מאילו אותיות המילה מורכבת? נכון מאוד! א', ו' ורש. האם אתם מכירים את סימן הניקוד שבאותיות? מעולה, אתם צודקים! במילה שלפנינו מופיע סימן ניקוד אחד. איך קוראים לו? נכון, חולם. ובאיזו אות מופיע סימן הניקוד חולם? אתם מעולים! סימן הניקוד חולם מופיע רק באות א'. מוכנים לנסות לקרוא את המילה ביחד? קדימה! שלוש, ארבע ו... מצוין! אור! במילה אור מופיע סימן הניקוד חולם מלא באות א'. שננסה מילה נוספת? קדימה! המילה שמוצגת כעת על המרקע מורכבת משלוש אותיות. מאילו אותיות המילה הזאת מורכבת? נכון מאוד! עין, ג' ונון סופית. אילו סימני ניקוד נמצאים באותיות האלה? כן, חולם וסגול. באיזו אות נמצא סימן הניקוד חולם? נפלא! סימן הניקוד חולם מופיע באות הראשונה שהיא האות עין. מוכנים לנסות לקרוא את המילה ביחד? קדימה! שלוש, ארבע ו... מצוין! עוגן! במילה עוגן יש חולם באות עין שנקרא חולם חסר. רוצים לתרגל בעצמכם? היכנסו לאתר של איזי טודלר, הורידו את כרטיסיות לימוד התנועות שלי והדפיסו גם את הפה העבודה והצביעה הלימודיים שלי, וכך תוכלו להמשיך ללמוד ולשחק איתי בדרכים חדשות וכיפיות עד שעלה סרטון לימודי חדש.
אז עד הפעם הבאה, לחצו על הלייק וירשמו לערוץ כדי שלא תפספסו שום דבר. ואנחנו נתראה בסרטון הבא. להתראות!